פרק י"ח. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני לאמור, קום ויראת בית היוצר, ושמה אשמיעך את דברי. וארד בית היוצר, והנה הוא עושה מלאכה על האובניים, ונשחט הכלי אשר הוא עושה בחומר ביד היוצר, ושב ויעשהו כלי אחר כאשר ישר בעיני היוצר לעשות. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, החיוצר הזה לא אוכל לעשות לכם בית ישראל נאום אדוני, הנה חומר ביד היוצר, כן אתם בידי בית ישראל. רגע אדבר על גוי ועל ממלכה לנטוש ולנטוץ ולהאביד. ושב הגוי ההוא מרעתו אשר דיברתי עליו, וניחמתי על הרעה אשר חשבתי לעשות לו. ורגע אדבר על גוי ועל ממלכה לבנות ולנטוע, ועשה הרע בעיניי לבלתי שמוע בקולי, וניחמתי על הטובה אשר אמרתי להטיב אותו. ועתה אמור נא אל איש יהודה ועל יושבי ירושלים לאמור, כה אמר אדוני, הנה אנוכי יוצר עליכם רעה וחושב עליכם מחשבה, שובו נא איש מדרכו הרעה והטיבו דרככם ומעלליכם. ואמרו נואש, כי אחרי מחשבותינו נלך, ואיש שרירות ליבו הרע נעשה. לכן כה אמר אדוני, שאלו נא בגויים, מי שמע כאלה? שערורית עשתה מאוד בתולת ישראל. היעזוב מצור שדי שלג לבנון, אם ינטשו מים זרים קרים נוזלים, כי שכחוני עמי, לשווא יקטרו, ויכשילום בדרכיהם שבילי עולם, ללכת נתיבות, דרך לא סלולה. לשום ארצם לשמה, שריקות עולם, כל עובר עליה, יישום ויניד בראשו. כרוח קדים אפיצם לפני אויב, עורף ולא פנים, אראם ביום אדם. ויאמרו, לכו ונחשבה על ירמיהו מחשבות, כי לא טובת תורה מכהן, ועצה מחכם, ודבר מן נביא, לכו ונקהו בלשון, ואל נקשיבה אל כל דבריו. הקשיבה אדוני אלי, ושמע לכל יריבי, הישולם תחת טובה רעה, כי חרו שוחה לנפשי, זכור עומדי לפניך, לדבר עליהם טובה, להשיב את חמתך מהם. לכן תן את בניהם לרעב, והגירם על ידי חרב, ותהיינה נשיהם שקולות ואלמנות, ואנשיהם יהיו הרוגי מוות, בחוריהם מוכי חרב במלחמה. תשמע זעקה מבתיהם, כי תביא עליהם גדוד פתאום, כי חרו שוחה ללוכדני, ופחים תאמנו לרגלי. ואתה, אדוני, ידעת את כל עצתם עלי למוות, אל תכפר על עוונם, וחטאתם מלפניך אל תמחי, ויהיו מוכשלים לפניך, בעת אפיך עשה בהם.